כל כרטיס בנפרד. כשאתם מחפשים שלושה מושבים ביחד, חברות התעופה מציעות לכם מחיר אחיד, למרות שכרטיס בודד במחלקה אחרת יכול להיות הרבה יותר זול. לא תמיד טיסה עם חברת לואו-קוסט תהיה זולה יותר. אם לוקחים בחשבון את שעת ההמראה והנחיתה ואת כל העלויות הנלוות, יכולים להגיע למחיר מלא של חברת תעופה סדירה. חברות התעופה והתיירות עוקבות אחרי היסטוריית החיפושים שלכם, רואות איזה מחירים הציעו לכם בעבר ומייקרות את המחיר מחיפוש לחיפוש. כדי למנוע את המצב הזה, כדאי להיכנס למצב גלישה בסתר. ניכנס להגדרות ונבחר בחלון גלישה בסתר או באנגלית אינקוגניטו, וכך נוודא שאף אחד לא עוקב אחרי החיפושים שלנו. הרכיבו בעצמכם את הטיסות. לא חייבים לטוס ולחזור עם אותה חברת תעופה ואפילו לא מאותו שדה תעופה. חברות התעופה בעצמן יכולות לסייע לכם למצוא את המחיר הכי זול עם ההגדרות הנכונות. באתר של ריינר למשל נוותר על ה-Search for Flight ונלך ל-Fair Finder, שם ניתן לריינר לחפש בשבילנו. נגדיר את היעד לכל מקום ואת התקציב המתאים לנו וניתן למנוע לעבוד בשבילנו. ככל שנגדיר גם את פונקציית הזמן כיותר גמישה, נחשף ליותר אפשרויות.